הקבב של נדב, העוגה של מירב, החלה של אירית, או הסלט של מירית, הקציצות של ירון, העוף של שרון, הפנקייק של עמית. סליחה? זה הפנקייק של טלי. הפנקייק של טלי, המוקפץ של יאלי, המרק של רחל, השניצל של יעל, ואפילו הפיצה של ענבל הם ממקו אוכל בכלל. ברור. הישראלים בחרו מקו אוכל, האתר עם המתכונים הכי טובים. תכלס, מקו אוכל.